עוברים למרואיינת השלישית שלי כאן בחדרה, מור אברג'ל. אני ממש שמחה לארח אותך כאן, זמרת שהייתה בלהקה צבאית. להגיע ללהקה צבאית זה אחד הדברים הכי קשים שיש. את כנראה היית מאוד מאוד מוכשרת. איך עשית את זה? אז יש סיפור מאחורי זה. קודם כל אני שמחה להיות כאן. אני הייתי באודישנים של להקה צבאית. בהתחלה עברתי, בשלב הראשון והשני. בשלב השלישי לא עברתי. והחלטתי שאני לא מוותרת על החלום שלי. באתי הביתה, בכיתי לאבא שלי, עד חדרה, מתל אביב עד חדרה. בכיתי והוא אמר לי, מור, אין לך מה לעשות, לא עברת, גם דפנה דקל, גם ריטה היו בלי להקה צבאית, ותראי מה נהיה מהן. אז אמרתי לו, אני לא מוותרת, ואמא שלי אמרה לי, מור, תלכי אחרי הלב שלך, מה שאת רוצה לעשות, תעשי. וזה מה שעשיתי, הלכתי לאודישן השלישי, בלי הזמנה, לא הקריאו את השם שלי, ובכל זאת אמרתי להם שאני עברתי. אז אמרו לי, אבל את לא רשומה בקלסר. ואז בא המפקד ואמר לי, את יודעת מה, אם את כזאת מוכשרת, את בכל זאת תעברי. ובאמת עברתי, נכנסתי ללהקה הצבאית עם אוהד חיטמן בחיל חינוך, הלהקה הכי טובה בצה"ל, וזה גם מסביר גם כמה כוח יש לאישה, לנשים, שהולכות אחרי הלב שלהם. אני כל כך שמחה שיש אחת כמוך, מירי, שנמצאת במקום שאת נמצאת בו, ואת פשוט עושה את זה באהבה, באהבת חינם, ובשמחה, ובחיוך גדול, וברצון לעשות טוב לעם ישראל. שהשם ייתן לך כוח, תמשיכי. את רואה, בזכות הנאמנות שלך לעצמך וההליכה, אז לא היית דתייה. נכון. מתי קרה השינוי הזה שנהיית דתייה? אז בגיל 16 הכרתי את בעלי היום, הוא היה בן 19, למדנו ביחד, ואימא שלו חלתה במחלה. ולא, מה אנחנו עושים למענה? יש משפט שאומר, הוא תשובה, הוא תפילה, הוא צדקה, מעבירים את רוע הגזרה. אז החלטנו שאנחנו עושים מעשה. ומשתדלים למענה לרפואתה. עשינו תהליך שלם ביחד של חזרה בתשובה. וואו. אני ורועי בעלי שהיום יש לנו 5 ילדים ביחד. זה נוסף פשוט התחלה עם שירה, שזה הופך את זה להרבה יותר רוחני ומרגש. חבל על הזמן. יאללה, אז תשאירי לי ככה לסיום איזה משהו לקראת חודש אלול. לקראת חודש אלול. בואי נעשה שיר למעלות. יאללה. השם ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם, מעתה ועד עולם. איזה קול יש לך. תודה רבה. שישמור את צאתם ובואם של חיילי צה"ל בים, באוויר וביבשה, את ממשלת ישראל, את ראש הממשלה של נתניהו, את עם ישראל, ואותך מירי, שהשם ישמור אותך ותמשיך, וגם אותך, ותעשי חיל, ובעזרת השם אנחנו עוד ניפגש. תודה רבה.